חוק הלאום זוכה למתקפות אגרסיביות נגדו. התקשורת מתעבת אותו, זה ברור. אבל לא רק התקשורת. ערבים ודרוזים הפגינו נגדו, פוליטיקאים שמאל תקפו אותו בחריפות, משפטן ידוע פרץ בבכי בשידור רדיו כשדיבר על החרפה שהחוק ימית על ישראל, לא פחות. הטענה נגד החוק היא שהוא מדיר מיעוטים, למרות שאיש מהמתנגדים עדיין לא הצליח להצביע על הסעיף המסוים המדיר מיעוטים, או מה הקשר בין חוק יסוד הלאום וזכויות מיעוטים. זה לא חוק יסוד המשטר, שבו המדינה מפרטת את החובות והזכויות שהיא נותנת לאזרחיה. זה חוק יסוד מדינת הלאום. הוא עוסק במדינת הלאום, לא בשיטת המשטר שלה. מימין לעומת זאת הציגו אותו כחוק חשוב ומרכזי, קראו לו הישג היסטורי. ראש הממשלה בדף הפייסבוק שלו קרא לו רגע מכונן בהיסטוריה של מדינת ישראל. אז מי צודק? כולם טועים. חוק הלאום נולד במכון מחקר ימני לפני יותר מעשור, בתגובה לסדרת תבוסות שנחל הימין במסתורנות בגץ. המהפכה החוקתית שהנהיגה אהרון ברק בבית המשפט העליון בעקבות חוקי היסוד שנחקקו בשנות ה-90, כרסמה במסורת הפסיקה המקובלת עד אז בישראל. רצף של פסיקות בגץ כפול יישוב יהודי לקבל לשורותיו תושב ערבי. אסרו על הממשלה לחזק התיישבות יהודית בעזרת אזורי עדיפות לאומית. הכריחו רשויות מקומיות להציב גם שלטים בערבית, והקלו מאוד על איחוד משפחות של אזרחים ערבים עם בני זוג פלסטיני. בכל סוגיות היסוד האלה, התיישבות, שפה, הגירה, העדיף בית המשפט העליון את עיקרון השוויון האוניברסלי על פני עיקרון מדינת הלאום. אז הימין חש צורך לחזק את העקרונות הלאומיים האלה ולעגן אותם בחוק יסוד. אבל זה יצא כמו הרבה דברים אחרים שהימין עושה, too late, too little, ובסוף שופטי בגץ יחליטו ממילא. הפאניקה משמאל, סהרורית לחלוטין, כי החוק הזה לא משנה בכלל את המציאות. מה שהיה הוא מה שיהיה. זה חוק הצהרתי בלבד, שתלוי לחלוטין בפרשנות שיעניקו לו שופטי בגץ בעתיד. הוא לא יוצר אפליה מכל סוג של אזרחים ערבים או דרוזים, ומי שטוען שכן, פשוט לא קרא את החוק. מצד שני, הוא גם לא בשורה גדולה לימין, ובטח לא רגע מכונן כמו שהציגו אותו. הים הוא אותו הים, ובגץ, אותו בגץ. בקיצור, זה נושא מורכב. בואו להתווכח איתי בתגובות, רק מה? תקראו קודם את החוק. תעשו מאמץ מינימלי. תקראו את החוק, ובואו נדבר.